כמה שנים אתה כבר משלם אגרת שמירה? יותר מדי. בכניסה לעיריית רמלה הם מתאספים. תושבים שפשוט לא מבינים למה הם צריכים לשלם בכל חודשיים עשרות שקלים תמורת האבטחה הציבורית ברחובות ליד הבית שלהם. יש כאלו שמגיעים ל-30 שקל, 40 שקל, 50 שקל, זאת אומרת, זה המון כסף. זה לפי דעתי עוד דרך לעושק. האגרת שמירה זה פרוטקשן חוקי שלוקחים מאיתנו וסותמים לנו את הפה. את השירות שמספקים כאן תמורת גבייה נפרדת תחת השם היטל שמירה, הרמלאים מצפים לקבל במסגרת הארנונה החודשית שכבר שילמו, ובכל מקרה גם אחרי החיובים, לא כולם באמת מרגישים מוגנים. אין ביטחון בשום מקום בעיר. רחובות חשוכים, מקרי ירי, רציחות, אלימות, ונדליזם. בלילות יש פה מכוניות שנוסעות בטירוף, וחרקות ורעשים בכבישים, אתה לא שומע ניידת אחת. אם אני משלם את אגרת שמירה, ואני צריכה בכל לילה להתקשר לתחנת משטרה, והוא לא יבוא, אז על מה שילמתי? הטייטל של ראש העיר בבחירות היה שאם הוא ייבחר הוא יבטל את האגרת שמירה. כן, ברמלה המצב אבסורדי במיוחד, כי ראש העירייה שגובה את האגרה, מיכאל וידל, הבטיח לא מזמן בפירוש שיעצור אותה. ב-14 ביולי, בעזרתכם, אני ראש עיר, נעצור ונבטל את האגרת השמירה הלא נכונה הזאת. אלא שהבחירות כבר עברו, והשנה מתברר שוב הוחלט לאשר את גביית היטל השמירה, לפחות עד לדצמבר 2020. כך אעשה בעיריית רמלה, לא תשלמו על דבר שאתם לא מקבלים. אז לאיזו עירייה צריך להאמין? זו שמגדירה את התשלום כמיותר, או זו שממשיכה לדרוש אותו? במקרים הקודמים שניסיתי להיכנס, זה נגמר במשטרה. עכשיו אתה נכנס איתנו, חביבי. בוא נראה. אבל מה, העירייה לא עונה? למרות שאנחנו בשעות קבלת הקהל, אין כל כך עם מי לדבר. אגרת שמירה, אתה יודע מה זה? זה כמו שלוקחים בשוק חווה, דמי חסות, לוקחים כסף באנשים, לא נותנים להם לא הגנה, לא שמירה. לך תראה את הרחובות בלילה, אני גר ברחוב בייסבי 15, כל יום שוברים לי את החנויות, את הזכוכיות של האוטו, כל יום שוברים לי את האופנוע, כל יום דקירות, כל יום ריבים, השכונות על הפנים. דפקנו ודפקנו בדלת ואף אחד לא פתח. נעים מאוד, נחמד שהחלטתם לפתוח. זה הבחור הזה, זה הלב של ראש העיר. שלום, נעים מאוד. תגיד, למה גובים אגרת שמירה מהתושבים בניגוד להתחייבויות? אז אולי רק לשנייה, למה גובים אגרה מהתושבים, אגרת שמירה, בניגוד להתחייבות של העירייה לבטל אותה? דובר על הרבה כסף שהתושבים טוענים שגם לא מגיע למטרות שמירה. אז אולי תענו לנו, מה דעתכם? זה לא צורה להתעלם מתושבים ומשאלות. מתושבים קטנים אפשר להתעלם, מעסקים גדולים כבר קצת יותר קשה. בהתאחדות התעשיינים מצטרפים למרד אגרת השמירה ומאיימים להפסיק לשלם את הכסף לעיריות. היום משרד הפנים מסדר לרשויות לגבות אגרה נוספת בגין עלויות שמירה, ומחר הוא יבקש לעשות את זה בגין ריצוף מדרכות או פינוי אשפה. יש סל דברים בסיסי שהרשויות צריכות לתת ולא לגבות כל פעם כסף יותר, לא מהאזרחים ובוודאי לא מהתעשייה. יש גבול כמה שניתן לחלוב אותנו. וגם על מה בדיוק הארנונה בסופו של דבר כן מכסה? בדיוק, שאלה מעולה. מה בדיוק השלב הבא? כן, השלב הבא הוא ניסיון של תושבים ושל גופים עסקיים לבטל את אגרת השמירה, אבל האמת הייתה לי שיש בלגן שלם בתחום, סכומים מאוד משתנים. אז כדי שנוכל לסרטט ביחד מפה קצת יותר מדויקת, אנחנו מזמינים אתכם הצופים לשלוח לנו צילומים של חשבונות הארנונה שלכם עם אגרת השמירה בתוכם למספר הוואטסאפ החדש של אנליסט. הנה הוא עכשיו על המסך מיד, 054-9372506. אתם רואים את זה כאן, דרך פשוטה מהיום לספר לנו אם גם לכם לקחו את הכסף, ואיך בדיוק כדי שנבדוק ואולי נשדר. בואו נראה בזריזות את תגובת ראש עיריית רמלה. במערכת הבחירות הוא אומר, אכן ציינתי שאפעל לביטול אגרת השמירה אם יוכח שכספי הגבייה אינם מוזרמים לטובת הנושא. מאז כניסתי לתפקיד הוצבו כ-200 מצלמות ב-35 אתרים, ואנשי השיטור העירוני צוידו בתחמושת ומכשירי קשר. אמשיך בפעילותי למען הגברת הביטחון, זו התגובה של מיכאל וידל ראש העירייה, ואנחנו טלי כמובן נעקוב אחרי הסיפור הזה עד שהאגרה הזו או תבוטל או לפחות ההרחבה שלה תרד מסדר היום. יש לזה כבר שם לדעתי, זה בתוספת תשלום. תודה רבה מתן, תודה.